נתניהו, אף אחד לא רוצה להתעסק איתך, אף אחד לא רוצה לעצור אותך, אף אחד לא רוצה להגיד לך כלום. אני בתור גמלאי של משטרת ישראל אומר לך דבר אחד, סופך יגיע יותר גרוע ממה שלי, לבן אדם גשמי, לבן אדם שמאמין באלוהים. אני לא דתי, אבל תדע לך, יש אנשים שיפגעו בך. אני מאיים עליך, אני אומר לך שאני ארצח אותך, אני ארצח את הילדים שלך, אני ארצח את כל נתניה על זה שאנסו לי את הילדים. קוראים לי רוני חיים קקו ופק, ואני גר בנתניה, יש לי 2 דירות שם בנתניה, ואני בן אדם מסודר. אתה גזלת לי את הרכוש שלי, אתה גזלת לי את החיים שלי, אתה גזלת לי את הילדים שלי. בנימין נתניהו, ביבי, אתה רוצח של משפחות, אתה רוצח ילדים, באמצעות הדמיה שהכנסתם אותי לאיזה סוג של הדמיה, שאני לא קשור אליה ולא מעניין אותי ממנה. הבנת נתניהו? ואני תומך בבלומברג.